עכשיו שאני חושבת על זה, בכלל לא יצא לנו לדבר. איך אתה לגבי כל מה שקורה כאן? איך אתה עם זה? איך אני עם כל מה? עם מה שקורה כאן בבית, עם החמצה הלא הגיונית הזאת שלי. איך אתה עם זה? אוו, מיי, תני לשמוע. כן, כן, גם לי אין מילים לפעמים. פשוט המומה מול הדבר הזה שיצרתי כאן, אני בעצמי עוד לא ממש מצליחה להבין אותו. אתה בחור חכם. איך היית מגדיר את מה שקורה כאן? נו? ההתחלה טעיתי? כן. זאת המסעה... איך גילי אומרת? המצאה וואו, גבי מולי. כן, המצאה וואו. תגידו כבר מה זה, שני נותניקים. שקט הדס. אני לא אמרתי כלום. עכשיו את אומרת. אבל זה לא אבל... באמת, מה זה משנה מה? אני פועל פשוט, חושב על כל זה. מה? מה זה פועל פשוט? אין לך לתק כמו משפחה, אל תצטנע לי. אתה יודע מה, אם היינו צריכים להגדיר בשלוש מילים את ההמצאה שלי. נו, דברי כבר, חתיכת צו מחשבתי שכמור. אני הייתי אומרת שזה בעצם... המצאה שתעשה מיליארדים. זה מה שנמצאת כאן. המצאה שתעשה מיליארדים. למה זה הפסיק? הדס, תסדרי את זה. לא, הכל בסדר, זה עובד. הם בטח סתם אוכלים משהו. אוכלים משהו? תכף אני אוכל אותך. הטסיטו שלך מסוין, גברת מולי. אבל לא מסוין כמו המסעה שלך. כן, כן. תודה, אנחל, אהבתי את ההגבלה. עלית כאן על משהו מדהים ללא ספק. כן, ברור, עוד לא ראו דבר כזה. בשום מקום. כן. אם יש המצאה שהעולם הזה חיכה לה, זה ה... הדכליל רובוט שלך, גבר מולי. דכליל בוט עם בינה מלאכותית? זה הפתרון לכל הבעיות שלנו. לגמרי. לגמרי. הדחליל בוט הזה הולך לשנות את העולם החקלאי כפי שאנחנו מכירים אותו. איך לא חשבו על זה קודם? דחליל בוט?